שלום לכולם, ברוכים הבאים לאתר cashonlineyisrael.co.il. בסרטון הזה אנחנו נלמד איך אנחנו מרוויחים כסף מחברת השותפים סקינדו. אנחנו נלחץ פה על סקינדו, ולפני שאנחנו נתחיל, למי שלא יודע מה זה בכלל תוכניות שותפים, אז אני ממליץ פה להסתכל בסרטון הזה ששמתי לכם פה, ובעצם רק אחר מכן להמשיך לראות את הסרטון הזה. אז בואו אנחנו נלחץ פה על הבאנר ששמתי לכם פה. זה מוביל אותנו לדף הבית של סקינדו. אנחנו נלחץ פה על יירשם כמשתמש חדש. אנחנו נרשמים כשותפים / בעלי אתר, זאת אומרת בזה אנחנו לא נוגעים. אנחנו רושמים פה שם משתמש, סיסמה, אימות סיסמה. פה אנחנו בוחרים אתר בית, רושמים פה את כתובת האתר וכמה חשיפות יומית יש לנו ביום. זאת אומרת שכמה גולשים יש לנו כל יום. אם אתם לא יודעים בדיוק, אז תנחשו כמה יש לכם, 100, 250, 300 אלף, 10 אלף. זה לא איך שנראה לכם. עכשיו, אם אתם רוצים גם לפרסם את הפרסומות שלכם גם כן דרך פייסבוק, אז תשימו פה כן. זה גם מה שיכול לעזור לכם להוסיף לעצמכם עוד כסף, להרוויח עוד קצת כסף. ואנחנו נעבור ישר לפה. שם פרטי, שם משפחה, שם החברה אנחנו לא צריכים בגלל שאנחנו לא חברה, אנחנו ממש לא חברה. דואר אלקטרוני, מספר טלפון, רחוב, עיר, מיקוד, ואת הקוד הזה קראתי והרשמה. עכשיו אחרי שאתה בעצם לחץ פה על ההרשמה, הוא ישר ישלח אתכם לדף שבו הוא ישאל אתכם דבר כזה: האם יש לכם כמה חברים, משפחה או מכרים שאתם תרצו לשלוח להם מייל שבעצם גם הם יירשמו דרככם לסקינדו וגם בעצם התחילו לעשות כסף, ואתם, בגלל שאתם הזמנתם אותם, אתם תקבלו 5% מהרווחים שלכם. זאת אומרת שזה גם נחמד, זה גם עוד מה שיכול להוסיף לכם עוד קצת כסף. ואם יש לכם כאלה מכרים או חברים, משפחה, אז באמת מומלץ לשלוח להם את המייל הזה. עכשיו, אחרי שאתם עכשיו תשלח או דלג בו על אותו דף שהוא נתן לכם שם, אתם ישר צריכים להיכנס לאימייל שלכם, וסקינדו שולח לכם מייל שהוא בעצם כולל את הקוד ההרשמה, זאת אומרת קוד האישור ההרשמה. אתם לוחצים עליו והוא אומר לכם תהליך ההרשמה יסתיים, וזהו זה. אנחנו כבר מתחילים לעבוד. אז אנחנו מתחברים. יפה. ואנחנו לוחצים פה על הגדר שטחי פרסום. פה אנחנו בוחרים, אנחנו אתר אינטרנט, נכון? יפה. עכשיו, שם אתר אינטרנט, כתובת האתר וטור על האתר. שם אתר אינטרנט, ללמוד, להרוויח כסף באינטרנט. כתובת האתר cashonlineyisrael.co.il ותיאור האתר, בואו ללמוד, להרוויח כסף באינטרנט. רק שנייה, יצא לי פה משהו לא נכון. יפה. ולוחצים המשך. עכשיו פה אנחנו צריכים לבחור באיזה שיטת פרסום אנחנו רוצים להשתמש. יש לנו פה באנר או טקסט, יש לנו פה פופ-אפ ומודעה באחר. פופ-אפ זה, אתם מכירים את זה שאתם הולכים לכלשהו אתר ואתם רוצים לכלשהו כפתור או סתם ככה לוחצים על האתר ופתאום קופץ לכם פרסומת כזאת. לזה קוראים פופ-אפ. אני אישית לא סובל את זה, זה מעצבן אותי, לכם אני אף פעם לא שם את זה. אני אישית, בכלל אני תמיד אוהב לפרסם רק באנרים. זה לדעתי הכי נקי, הכי מסודר ובעצם הכי מושך גם כן. ואנחנו צריכים לדעת איזה גודל של באנר אנחנו רוצים לשים באתר. לכן אנחנו לוחצים פה תצוגה מקדימה של גדלים. והוא נותן לנו פה את כל הגדלים שקיימים פה באתר של סקינדו, ואני אישית חושב שהגודל הכי מתאים לי זה הגודל הזה, שזה 120 על 600. אנחנו נעלה למעלה, ואני לוחץ פה על בוחר את 120 על 600, ונוחץ על המשך. אוקיי, אז פה אנחנו בעצם צריכים לבחור מהו קהל היעד שלנו ולפחות 3 נושאים שבעצם הכי קשורים לאתר שלנו.
אני עושה פה לא להציג, זה סתם מכיר את הפרסומת, זה שיהיה למטה רשום שזה בא מסקינדו, אנחנו לא צריכים את זה. קהל היעד שלנו זה דבר נורא חשוב. אם אתם עשיתם לדוגמה אתר על הריון וכאלה, אז ברור לכם שפה כבר אתם מורידים את הקטע של הזכר. ומתחת לגיל 24 קיים, אבל אתם צריכים להחליט בעצמכם, זה באמת הגיל שאתם רוצים שהוא יהיה קהל היעד שלכם. אז אצלי זה להרוויח כסף באינטרנט, אז אני צריך את כל אלה. הקטגוריות, בואו נראה מה הכי מתאים. יש לנו פה קטגוריות, לימודים, אני הרי מלמד אתכם איך עושים כסף באינטרנט, מחשבים ואינטרנט, ומה עוד יכול להיות? צריך לפחות 3, נגיד עסקים, ואנחנו רוצים פה לסיים. אוקיי, ופה אנחנו מקבלים בעצם את הבאנר, את קוד ה-HTML של הבאנר הזה, שאנחנו צריכים לשים אותו באתר בתוך קוד HTML. אנחנו מעתיקים את זה, שמים את זה באתר ולוחצים פה על המשך. סוג הפרסומת, אנחנו מעבירים פה את זה ישר על אתר אינטרנט. סוג הפרסומת, באנר. אנחנו בחרנו לכתוב את הבאנר, אני בחרתי לכתוב את הבאנר על 120 על 600. שיטת התמחור. אוקיי, אז פה יש לנו פה כמה שיטות שבהן אתם יכולים להרוויח מהם כסף. מחיר ל1000 צפיות, לפי מה שידוע לי אין להם פה בסקינדו, אף אחד לא הוסיף את זה עד עכשיו, בואו אנחנו נראה אם יש את זה. לא, אין להם בכלל 1000 צפיות. מחיר לכל הקלקה, שזה בדרך כלל מחיר זה גם אין. אוקיי, אז פעם היה. אז מחיר לליד, מחיר לפעולה או מחיר למחירה. מחיר לליד זה אומר שכל אחד שבעצם משאיר את הפרטים שלו, דוגמה חברת טיימי 4 מפרסמת את המוצר שלה, אז היא לא אומרת בוא תקנה מאיתנו עכשיו באינטרנט. לא, היא אומרת דבר כזה, בוא תשאיר את הפרטים שלה, בוא תשאיר את הפרטים שלך ואנחנו נחזור אליך. זה בעצם מחיר לליד. אז מחיר למחירה, לפעולה, זה בעצם כל הקטע הזה של הגרלות וכאלה שבסופו של דבר צריך לשים את מספר הטלפון כדי לזכות, זה בעצם מחיר לפעולה, ואחוז המחירה, זאת אומרת רווח לכל מחירה, זה בעצם כמו שאמרתי לכם שטיימי 4 באה ואומרת פה תשאירו את הפרטים, אז פה אומרת לא, אתם לא משאירו את הפרטים, אתם ישר קונים, ובעצם פה אתם בתור מי שפרסם את הפרסומת מקבל יותר כסף על כל מחירה מאשר על כל ליד. אבל לפי ניסיוני האישי אני יכול להגיד לכם שליד האנשים הרבה יותר מוכנים לסמוך, ובעצם יותר משאירים את הפרטים מאשר לקנות מהאינטרנט. אז דוגמה, אני רוצה מחיר לליד, ותוך כדי לא יזיק לי גם מחירה. אוקיי, עכשיו קטגוריות, אני יכול לבחור באמת הכל, אבל אני רוצה כמה שיותר לסנן שזה יהיה יותר, כמה שיותר בתחום של האתר שלי. מדינה ישראל ותאריך הוספה, הכל. אוקיי, אז בואו נראה מה יש לנו פה. לא צריך לשלם בשביל בוקר טוב, מה יותר כיף? לא, זה לא קשור. יאכטות, בזק, מה זה? לא, זה גם כן לא קשור. אוקיי, אז אני לא רואה פה משהו שקשור באמת, אז אני עושה פה בעצם במקום מחשבים באינטרנט, אני אולי אבחר פה עוד איזה קטגוריה. נגיד ניקח גם עסקים ולימודים. אולי יהיה פה איזה לימודים של HTML או משהו של אתרים, שזה בעצם מה שכן יכול להועיל. מה זה? משקיע בניירת, עבור דרך ענה. לא. קורס בנדלן גם לא. לא. אוקיי, מכללה, מה מציעים לי פה? לרפואה, לא מתאים. אוקיי, אינפומני, זה בטח מה שנראה לי שיכול בעצם להתאים. סוחר בבורסה, מתי לאחרונה בדקת כמה עמלה זה,
אוקיי, אז זה בעצם באמת מסחר של אינטרנטי, מסחר אינטרנטי, שזה גם דרך מאוד יפה להרוויח כסף באינטרנט. אז אני כבר בוחר את זה, אני שם פה וי, בואו נראה אם יש פה עוד אולי משהו שעוד מתאים. מה זה הדבר הזה? אוקיי, זה גם כן מסחר באינטרנט, אז גם את זה אני בוחר. ודרך אגב, פה למטה רשום מה המחיר שהם מציעים על כל אחד שבעצם משאיר את הפרטים שלו. המחיר של iForks זה 70 שקל, ומה שבחרתי פה למעלה, אינפומני, זה 56 שקל. אז אני בעצם ברור שאני אפרסם את זה יותר מאשר את הפרסומת ההיא שלמעלה. בואו נראה אם יש לנו פה עוד משהו. רוצים להרוויח יותר כסף, זה משהו שכנראה גם מסחר באינטרנט. כן, זה מסחר באינטרנט, וזה משלמים פה 65 שקל. אוקיי, אז ניקח את זה גם כן, ואנחנו נבדוק אחרי זה מה הכי בעצם משתלם. אוקיי, אז בחרתי כבר 3 פרסומות. בואו נראה מה זה. נגיד ניקח גם את זה. זהו, ופה אני עולה שוב פעם למעלה, מאיפה שבאנו. אופה, יצא לי טיפה. אוקיי, חזרתי אליכם, יצא לי טיפה קודם מהאתר. עכשיו אנחנו עולים למעלה מאיפה שבאנו, ואנחנו רוצים פה בחר פרסומות. והנה כל הפרסומות שאנחנו בחרנו, ואנחנו עושים פה על הריבוע הראשון זה שמסיימים את הכל, ובחר פרסומות. והוא אומר לנו דבר כזה שהפרסומות יאשרו ויהיו בתוך האתר שלנו איפה ששמנו בעצם את הקוד שלנו, של הבאנר, בעוד 15 דקות. אז אנחנו מחכים 15 דקות ויופיעו לנו הפרסומות באתר. עכשיו, כמה הרווחנו אנחנו יכולים לראות פה בחשבונות ותשלומים. אני גם כן פתחתי את החשבון הזה ממש עכשיו, בגלל זה שעדיין 0 רווח, וזהו זה הכל. עכשיו, אם יש למישהו כלשהי שאלה, בקשה, משהו לא הבנתם, אתם תמיד מוכנים להיכנס לפורום התמיכה שלנו. השגתי לכם פה קישור או פה קישור. אז אתם לוחצים פה ואתם חייבים להירשם, בגלל שאם אתם, זה בעצם ההרשמה, בגלל שאם אתם לא נרשמים, אתם אפילו לא יכולים לראות מה רשום פה. אז אם לדוגמה יש לכם כלשהי בעיה של סקינדו או קליקון, שזה גם כן תוכנית שותפים ישראלית, וסקינדו דרך אגב זה תוכנית שותפים של, זאת אומרת, חברת תוכניות שותפים בחול, בינלאומית. אז זה בעצם, יש לכם בעיה בתוכניות שותפים, אז אתם נרשמים, מתחברים, לוחצים פה על תוכניות השותפים, ובעצם אומרים, שואלים, מבקשים, כל מה שבא לכם. טוב, אז תודה רבה שצפיתם בסרטון, אנחנו ניפגש בסרטון הבא.